למען יוסף שלז למען השם. באמת למה? למען השם, תרתי משמע. מה קורה אנשים? כאן לקסריי. ותום קאפ. אנחנו במשחק חדש, שמו Unturned. תום, אתה מוכן להיכנס לרכב בלי להיות מטומטם? אתה יודע מה אני נוסע? לא, חכה. אוקיי, כמו שאתם רואים זה משחק עם גרפיקה מאוד מוזרה. למשחק קוראים Unturned, אני חושב. זה משחק חינמי. תרגום לעברית מה זה? בלי תור או ללא תור, משהו כזה. חסר תור, אני חושב שזה הכי נכון. כן. אוקיי, בכל מקרה, זה משחק חינמי בסטים. אני ארשום את השם גם בכותרת, שמי שירצה להוריד יוריד. רציתי להודיע לכם, רצינו, אין פה רציתי, זה טוב, תהרוג אותו, רד תהרוג אותו, אנחנו צריכים את הבשר. את מי זה? את החזיר. מיסטר פיגי, למה אתה פורח? לא כשר. נו! טוב. באנטרנד אין לו כשר או כשר, עוד אלוהים עוד לא הגיע פה, עכשיו יש זומבים. עכשיו זה הטוב עבור. החזיר בורח לי. טוב, זוז, אני פשוט דורס אותו וזהו. הוא יותר מהיר, מה זה? הוא לא יותר מהיר, אני לא מאמין, זה כאילו נתקעתי עכשיו בשריון. איפה הוא? יותר מהיר. בן של שואה. אל תדאג, הוא לא הצליח לברוח ממני. הסטמינה שלי חזקה יותר משלו. אתה לא עושה את זה טוב. ביץ' בום, הדשוט. אין, תשמע, זה משחק פסיכי. טוב, אני לא יודע אם שמתם לב, המשחק הזה מזכיר קצת את דייזי. ואיך קראת למשחק הזה? רובלוקס, דייזי ורובלוקס. רובלוקס. אוקיי, זה משחק את דייזי ורובלוקס, אלה מכם שמכירים את המשחק, אני אישית לא מכיר את רובלוקס, לא רובלוקס. רובלוקס, בסדר? כן. שם דבילי. טוב, אני לא משחק במשחק הזה, שמעתי עליו. בן דוד שלי משחק בו, אז כאילו, זה למה אני יודע. יופי, גבר. יופי, דיור. הנה שלס. אין שלס. רצינו, פעם המאה. רצינו להודיע על זה שהסרבר... מצאתי דילדו ורוד. גם, ודחפת אותו לתחת. לא, אני מסתכל. דחוף אותו לתחת. אוקיי, תסתכל שמיים. וואי. בוא נראה אם אני פוגע בזה. אני תופס. בום! איי. אי אפשר לקחת את זה אחרי זה, זה דבילי לגמרי. למה דבילי לגמרי? כי בא לי שזה יהיה דבילי לגמרי. יש עוד סייברג' מגזין, בוא נראה כמה יש פה. כולה 17, באמת? כולה 17? בסדר. יש פה מגנום. לקחתי. כך. מה שרצינו להגיד, סרבר הטיימספיק שלנו, שרת הטיימספיק שלנו נפתח באופן רשמי, אבל הוא נסגר שנייה יום אחרי זה, מהסיבה הפשוטה שההוסט שלנו עושה update. כאילו אנחנו עושים שהשרת יהיו בו הרבה פחות קריסות. למרות שלא היו לנו קריסות, די כבר! למרות שלא היה לנו... מה זה אמור להביע, לא היה לנו קריסות בכלל. אוי, זומבי. יש. כי אתה משכת אותם דפקט. זה מאחוריך, לידך. אני אוריד אותו, לא משנה. מת. הנה עוד אחד. למה אתה מבזבז כל היריות? אני... שלא היית מבזבז... כי אני יכול לעשות להם חידוש כמה פעמים שאני רוצה. זה נכון. כי יש לנו את ה-Civilian Bullets. לא משנה. אז זה מה שקרה בעצם בסרבר, אבל אל תדאגו, לפי מה שהבנתי עוד איזה יומיים הוא יחזור תפקד כמו שצריך. בוא לפה כבר. בואו ניסע לנמל תעופה. אבל הביאו לנו... השאירו לנו... ניסע לנמל תעופה? בוא. הביאו לנו אבל שרת זמני, אז זה בסדר. סלחנו להם.
שיט, מאיזה כיוון באנו? אני לא זוכר. טוב, ניסע לפה. הביאו לנו שרת זמני. אם אתם רוצים תיכנסו לשם, אבל... מה שאתם רוצים... כן, תמשיך לפה. אני זוכר. תיכנסו לשם, אם בא לכם, אבל אל תדאגו, עוד איזה יום-יומיים, אנחנו נעלה עוד סרט. לא, לאן אתה בורח לי? למה ירדת? נו! וכאן אני בא. שים ספרינט! יופי. עוד איזה יום-יומיים נעלה עוד סרטון. אולי אפילו מחר. נראה, כי זה משחק פשוט ממכר ברמה פסיכית. נעלה עוד סרטון, ועוד איזה יום-יומיים אני אודיע לכם כבר על השרת. אני אביא לכם את הסרבר IP של השרת האמיתי שלנו. המשחק הזה באמת ממכר. לאור בהתחלה אמרנו, מה זה משחק אידיוטי הזה? את האמת כן. אני לא הפסקתי, שיחקתי איזה חצי שעה? אחרי איזה 10 דקות, אני זוכר, אני לא רציתי לקום מהמחשב. אני זוכר שהלכתי לישון באיזה 12 בלילה והתחלתי לשחק. ותבינו שהוא סיפר לי על המשחק הזה שחזרתי מבית ספר ב4. ותום, בגללך אני קיבלתי 75 במבחן. למה? כי לא היה לי כוח ללמוד, רציתי לשחק. איי, זה לא אשמתי. אני מאוד אשמתך, אתה הראת לי את המשחק הזה. זה לא ממש אשמתי. זה מאוד אשמתך. זה לא מאוד אשמתי. זה יותר מדי אשמתך. אם אני הייתי אתה, הייתי מציע לך לברוח. למה? כי אני אבוא להרביץ לך בגלל שקיבלתי נכשל. די, זה קשה זה להוריד אותם. דרך אגב, אני מציע לכם לא לשחק לבד. כי זה קשה, זה קשה ברמה פסיכית. לבד זה קשה לשרוד. אפילו תום לא הצליח. אז הוא קרא לי. אני לא ידעתי איך שורדים. תום, את האמת, נכון? אתה שיחקת בזה לפני שהכרת לי את זה? ואז קראת לי כדי שאני אבוא לעזור לך? כן. טוב. אוי, אני לא מאמין, איך לא הרגתי אותו? יש פה אנטיביוטיקה. שנייה, אני אקח. אתה יודע, אנטיביוטיקה אתה לא מבזבז סתם, שזה יהיה עליך, אבל אתה לא מבזבז סתם. היא מעלה מלא חיים והיא מורידה מלא הרעלה. אוקיי. אם אתה תבזבז אותה סתם, אני אדאג לזה שהחיים שלך יתבזבזו סתם, אתה מבין את זה? סנדבקס, תודיע לי. מה, אם אני רואה? סנדבקס. עכשיו פרינציפ, אם אני אראה, אני לא אביא לך. אפילו שאנחנו חיים באותו בית, ואנחנו חיים באותו בסיס, ואנחנו צריכים להביס את אותה קבוצה, אני לא אביא לך. רק בגלל שביקשת. תודו שאני מזכיר טיפה צו נינג'ה רק בלי השריון. אם היה לך שריון חום זה היה נראה יותר. בהתחלה חשבתי שקוראים למשחק הזה אנטאונד, משהו כזה, לפי מה שהם אמרו, שמעתי אנטאונד. אבל לא ידעתי שקוראים לזה אנטאונד. חשבתי, בגלל שהם היו נראים לי כמו צווים... עזוב, סתום. אתה אמרת את אותה מילה 17 פעם. על מה אתה יורה? יש פה מחסנית בשבילך. איפה? לא, היא בשבילי, זה נטו מגזין. יופי, מצוין. לא, אידיוט. אבל אני גם צריך. אתה תתמודד. בוא נהרוג אותה. עם מסור חשמלי. סתם, קח אותה, קח. נו, קח, מה אתה בוכה? מה יש לך? יש לך קטנה או מה? עם מה אתה מרביץ? עם מסור חשמלי. למה? כי זה מגניב. זה נאצי ברמה פסיכית, מה למה? מה היה לך לפני זה, קטנה? לפני זה היה לי גרזן. אז מה נשים, גרזן או קטנה? מה שאתה רוצה, עזוב אותי בשקט. למרות שאני אקח גם קטנה, כי קטנה חזקה. קטנה שוקלת הרבה פחות מגרזן, אחי. לא. תנדור. לקחתי קטנה. תנדור. אתה יודע מה גיליתי עכשיו מה עושים עם Q וזה, Q ו-E? נו? שאם נגיד מישהו זה... נו, אתה, לא, באמת שאתה עכשיו גילית את זה? אחי, זה מיועד למצבים כאלה שאתה עושה ככה ובום! יש לי עכשיו דינג'ה צהוב.
זרוק. וואי. בום! לא הצלחתי. אם אני מרביץ לזה, איי. לא הצלחתי. טוב יאללה בוא תום, היינו פה. טוב. רגע, לא, בוא יש את נעלה המגדל בקרה. הענק הזה ללכת כן. אליו. יש שם לרוב קלצ'ניקוב ומשהו. היי. לא, תסתכל איזה אכזרי נראה הזה שלי. מילה שלו. למה לא? מילה שמה שיש עליי זה אכזרי יותר, יש עליי גם סכין, על מה אתה מדבר? זה דקירה. אם לא הייתי מוצא לך את הסכין אז... הסקילים שלי כמעט כולם למעלה. וואי אחי, הסקילים שלי נשארו לי עוד 1, 2, 3, 4 נשארו לי... לא עוד 2 סקילים, עוד 2 פעמים שאני ממלא בסניקי ביקי נשאר לי ואז אני מסיים אותו. נשאר לי עוד סקיל אחד במרקסמן ונשאר לי את כל הסקילים שיש לי אאוטדורס שאני לא מבין מה זה ולא נראה לי שאני רוצה לדעת מה זה. מה זה? אאוטדורס. אני כן יודע מה זה, זה סקילים של כאילו פיקקס ודברים כאלה. משהו כזה. לדעת לבנות לא בתים, לחצוב דברים שווים. בוא נהרוג אותו הפעם. הפעם החזיר הזה הולך למות מהאוטו. בום! אני לא מאמין! אתה פשוט. אני מתדרדר להיות. בוא לפה. מה אתה גונב לי את הרכב, חצוף? וואי. בוא לפה. וואי. תום, אני אגרום לך להפעיל את ה-PVP ואתה יודע שזה לא ייגמר בטוב. יאללה, אני מחכה לך. איפה? בוא לאסוף אותי, שמוק. אני אשמור. טוב, בוא לכביש. אל תגיד לי. אני בא לכביש. אלה הם כאילו שלא שמו לב זו ראיית לילה. תום, עצור. אלק, אתה מחכה לי, שקרן מסריח, עצור! באתי לאסוף אותך. איפה אתה? בום, אין צבי. איפה אתה? ליד הכביש. תגדיר ליד הכביש. אני רואה אותך. אתה רואה אותי רץ? הנה אתה. איפה אתה? מאחוריך. טוב, יואו, תום, מה המצב של הקבוצה שאנחנו נגדה? בוא נראה. מה נראה לך? זוז, אני נוהג. אתה. איפה הם נמצאים? באסם הראשון? כן. אוקיי. אלה מכם ששואלים... לא, אל תעשה את זה כמו אידיוט משם. בסדר. אלה מכם ששואלים את עצמם מה הולך פה, עד כמה שהמשחק הזה הוא survival, החלטנו לעשות את המשחק הזה גם כמו עניין, לא כמו, אלא החלטנו לעשות אותו תחרותי יותר. כמו שאתם רואים זה הבסיס שלנו, כאן. בוא נרד להראות להם. בוא נראה. רגע, אני רוצה להחנות את הרכב. אני רוצה לנסות להחנות אותו ברוורס. אוקיי, אני אכוון אותך. עשה אחורה. יש לך. לא, עצור, נתקעת. אלק, יש לי. אתה אל תכוון אותי, אתה לא יודע לכוון. תוציא רישיון קודם ואז. יודע מה, תגיע לגיל מתאים ואז. אוקיי, סע אחורה. תזוז קצת, שמאלה, תזוז. שמאלה? ימינה! שמאלה עם הרכב, לא עם ההגה. אחי, הרכב זה ההגה. ימינה עם ההגה. וואי, שיגעת לי את הצורה. זה ימינה עם ההגה, טיפה. זהו, עוד נכנסת. אלק עוד, סתום פה. יש פה את העמדת צלף המטורפת שלי. כמו שאתם רואים אנחנו מפוצצים בתיבות. אוקיי, זאת תיבה רגילה. עכשיו תיבה רגילה רק מי שהניח אותה יכול לפתוח אותה. וזה סופליי. עכשיו אלה מכם ששואלים את עצמם, בתיבה רגילה יש רק עד 6 מקומות. 6 לא בתיבה רגילה, בתיבה אישית נקרא לזה. בתיבה אישית יש רק עד 6 מקומות. בתיבה גדולה יש עד 4. ליאור, תגיד, הבאתי לך מסור אחד? רגיל או... לא. כך, הבאתי לך מזכרת. טוב, הלכתי לבשל את האוכל.
מה זה מזכיר? פה משונה במיינקראפט, אתם לא יכולים ליצור, איך זה נקרא, תנור, אלא אתם יוצרים מדורה. אתם נכנסים פה לקראפטינג. זה עכשיו, כמו שאתם רואים פה, זה בחור על פטיש ומברג. מה אתה עושה? תדליק! מה? תום! יופי, ועכשיו אני פשוט שם את האוכל פה בקראפט. טוב, זה לא ייגמר בטוב, ואתה יודע את זה. תום, קיבלת היום אגרוף אחד, חבל שתקבל עוד אחד. רגע, תעמוד ב-X. לך מפה. אוקיי. לא, תעמוד ככה. בטח, ואז תבוא כאילו אני מוצא אצלך, לך. לא, אני עושה לך כאילו החתרה, משהו כזה. אתה קוקסינל, פרסונה. השיש. איזה הכתרה ואיזה בטיח. טוב, פה זה עמדת סנייפינג. שלי. של תום. הנה הסנייפר שלי ויש לי עוד אחד יותר רצחני. טוב. וואי. בוא. רגע, מה זה? מה זה האדום הזה? איזה אדום? איך זה אדום לייזר! יש לי לייזר! עקוב איזה אחרי הנקודה, בוא תום. איפה הנקודה? אני לא רואה את הנקודה. כמו כלב טמבל. אני לא רואה את הנקודה. בוא. אני חייב למצוא מיליטרי בולטס. בדחיפות אבל. יש לי 2, אתה לא מקבל. בסדר, לא רוצה אותם גם. הפעלת ראיית לילה. זומבי. אין זומבי. לא, שיט. לא, זה צבי, בסדר. Baby, love never felt so good. תום, אתה חייב להשתמש באקדחים ורובים עם משתיק. יש לי אקדח עם משתיק, תגיד אז לי. תשתמש בו עם משתיק. כי כמו שאתה רואה, אם אתה עושה עם סאונד, כל הזומבים יודעים איפה אתה ואנחנו מתים. אני אוהב להרוג אותם בסגנון סטלף מוד. תן לי אותו. בום. בן... נו, תמצא פה מטרה. חסר להם דלת וארבעה, זה... ושלושה... נראה לי הרסו להם את זה, זה לא שחסר להם. לא, אני לא הספקתי לבנות להם. אני גם לא זוכר איך אני בונה להם. אחי, מצאתי עוד קרוסבו. יופי, בדיוק אנחנו מחפשים את זה. כן, בדיוק. חוק מרפי מניאק. מה זה? אוי לא, אני צריך שטוב ולהוריד לי את העצים פה. אני בא. מסור חשמלי? כן, אין לי איזה... הנה המסור חשמלי. יאללה, אקוויפ. למה להוריד את העצים? אתה בונה להם כאילו עכשיו? כן, אתה תקרא כמה שניה. וואו, זה היה טוב עכשיו. לא משנה. יש פה קבוצה שאנחנו נגדה. ליאור, זה רציני שבדייזי יש גשם כמה ימים? כן. אבל לא כמה ימים במציאות, כמה ימים במשחק. אחי, זה קשה לשרוד בדייזי, זה בכלל לא כמו שזה פה. טוב, בכל מקרה מה שהתחלתי להסביר לפני איזה 10 דקות, או לא זוכר כמה זמן, זה שמסורווייבל רגיל, החלטנו להפוך את זה לסורווייבל תחרותי. מה זאת אומרת? צירפנו עוד קבוצה לשרת שלי ושל תום. בקבוצה שלנו יש 4 או 5 אנשים, בקבוצה שלהם יש 3 אנשים, כי משום מה הם החליטו שהם יכולים לנצח פה את כולם. לא הלך להם. עשינו להם לפני זה... כן, עשינו להם כאילו אמבוש כזה, עשינו להם צ'ארג'. עכשיו בכל מקרה, אני חושב שצריך, אני אישית מנסה להצליח לדבר איתם, פשוט לא עונים החלות. לא, הם עצבנים עליך. עליי? כן. סורי, האשמתי את הכל אותך. שמוק? וזה בכלל היה רעיון... אתה אמרת בוא נפעיל PvP וזה... איזה שקרן מסריח! אבל הם התפחיינו, מה אתה רוצה? יופי, תגיד את האמת! תגיד שאתה רצית להרוג אותם כי התעצבנת עליהם. ליאור, אל תישא את שם את שמי לשווא. אני יותר קדוש ממך. קדוש בתחת שלי. אתה רואה? אם היית קדוש לא היית אומר דבר כזה.
איך אתה והקדושה שלך עלק? יופי. לא שלנו. בכל מקרה, יופי, שיהיו עצבנים עליי כמה שהם רוצים. אני אאשים את הכל אותך אחרי זה ואני אסביר להם בדיוק מה היה. בכל מקרה, בגלל שעשינו להם אמבוש והם התחילו להתבכיין כמו ילדים קטנים. זה מההתחלה האמבוש זה על זה שמתבכיינו. כן, בדיוק, מההתחלה היה אמבוש על זה שהם פתאום באו אלינו בטענות שאנחנו חייבים לעזור להם. ואני לא יודע מאיפה הם באו, אנחנו מזמינים אותם למשחק והם באים אלינו בטענות, אתם חייבים לעזור לנו לבנות בית, אתם חייבים לנו נשקים, ואז הם התחילו גם להאשים אותנו בגנבות נשקים, שזה בכלל הטריף אותי. ואז אמרתי כאילו לתום, במקום להעיף אותם מהשרת, בוא נלחם נגדם. אבל אמרתי לו כאילו בוא ואז הוא כאילו, אמרתי לו את זה בצחוק, זה אחד. שתיים, אני גם אם התכוונתי למה שאמרתי, התכוונתי שהם ידעו מזה. שנגיד להם, לא יודע, נניח יש לכם, וזה מה שאמרתי לו, יש לכם יומיים עכשיו להתארגן, ואז אנחנו מתחילים PvP. לא משנה כמה אתם מתבכיינים. זה בעיה שלכם אם לא הצלחתם להתארגן. הם יודעים שיש להם עד יום חמישי. לא, חכה, לא אמרת להם את זה בכלל, זה מה שרציתי שיהיה. ואז בכל מקרה תום אמר לי, יאללה, עכשיו אני מפעיל PvP וזה. ובדיוק היינו עם אחד מהכיתה שלי, שהוא איתנו בקבוצה. שיחקנו איתם, כאילו, תום הפעיל את ה-PvP, פתאום אנחנו יוצאים עליהם במבצע לילי כזה, תום הסנייפר שלנו, אני וחבר שלי מהכיתה כזה, קוראים לו בן, יוצאים עליהם במבצע חשאי, פתאום בום, הורדנו אחד, תום הוריד את השני, אני הורדתי את כאילו, לא מה שהורדתי אותו, כי תום עשה לי קייס, המסריח הזה. קייס זה כאילו גנבת... לא עשיתי לך קייס, הוא עומד במקום. גנבת הרגע. לא הורדתי אותו, זה הכל. נו, ואני יריתי עליו קודם, זה קייס. לא ירית עליו. את הראשון לא הרגתי. את הראשון אני הרגתי, את השני אתה הרגת וגם את השלישי הרגת. לא, הם לא היו שלושה אידיוט. הם היו שלושה. נכון, אחד מהם עשה ריספאון מהר. אחד מהם עשה כאילו ישר הום ואז הוא הגיע. נכון, לא משנה, בכל מקרה... זה מה שקרה. ובתכלס כאילו, ואז עשינו להם את זה כדי שהם יסתמו את הפה ויגידו בוא'נה, אם תמשיכו להתבכיין זה ימשיך להיות ככה. זה לא יפסיק. אבל אז בגלל שהם התחילו עוד פעם להתבכיין, אמרתי לתום, טוב נו, יאללה, עזוב אותם. בוא נגיד להם שאתה תעזור להם לבנות בית קטן וזה, שיסתמו את הפה. אז בגלל זה תום בונה להם את הבסיס, אבל זה יתרון אסטרטגי מטורף בשבילנו. למה? כי אנחנו יודעים א' איפה הבסיס שלהם, ב' אנחנו יודעים מה הגודל שלו. לא, הם אמרו לי תעשה את זה יותר גדול, כאילו אני חייב להם משהו? אמרתי להם לא, זה הגודל אתם רוצים תמשיכו לבנות אותו אתם. לא אמרתי להם את זה, כי אתה צריך להגיד להם את זה. יהיה להם יותר מקום לאחסן ולדבור. היית צריך להגיד להם את זה. דרך אגב, לפי דעתי אנחנו צריכים להגדיל את שלנו, לעשות בו עוד קומה. שהקומת סנייפינג שלך תהיה כאילו איזה קומה שלישית, כי הקומה שאתה נמצא בה עכשיו היא ממש ממש לא טובה. אתה ראית איך ירית עליי, נכון? אני עמדתי בעמדת סנייפינג ואתה בום ירית עליי, וזה לא טוב, הסנייפר לא אמור להיות אפשרי בכלל לגעת בו. אלא אם כן הוא יורד. אני לא יודע איך מגביהים את זה. התחילה זריחה. טוב יאללה בוא נלך מפה, נו עשית להם תקרה. טוב שהתמודדו עכשיו בבת. יאללה. זה לא הרכב שלנו, לא. נצא לבסיס צבאי. נו, כדי לקחת את הרכב. איזה רכב? שלנו. מה בסיס צבאי? מה קשור הרכב שלנו לבסיס הצבאי? כדי להגיע לבסיס הצבאי. אידיוט. בום. יופי, גבר, איפה אתה? טוב, אנחנו נחזור אליכם כשנגיע לבסיס הצבאי. יאללה ביי. היי חבר'ה, הגענו לבסיס הצבאי. הוא קטן. יש פה עוד
הוא פיצי. מיליטרי NVG. וקוט. זה מיליטרי הקסדה מה? עם הראיית לילה. הקסדה עם הראיית לילה. מי ייקח אותה? אני אקח אותה. חשבתי שאתה לא רוצה את הראיית לילה הזאת. לא. כאילו, מי ייקח אותה? מי נביא ייקח? אותה להם או משהו. נביא אותה וואי, אנחנו מה זה עוזרים יותר מדי לקבוצה האויבת? אז לא. כאילו יש לעזור ויש לעזור יותר מדי. יש לעזור ויש להיות בעד. בוא תעקוב אחרי החורים. אחרי החורים, אוקיי. אני אקבל ממתק בסופו של דבר? כן. אני אשכרה כמו טמבל עוקב אחרי החורים, אני לא מאמין שאני מקשיב לך. השגתי אותך, איזה טמבל. דקה, בוא קבל ממתק. אוי, אתה יודע מה, הזה של המנחת פסוקים מזכיר לי? נו. הכוס של אמא שלך, לא סתם. הזה של המרוץ למיליון. באמת? בוא קבל ממתק, ותמשיך במשימה הבאה. בוא קבל MRE. זה נשמע כמו מחלת מין. לא, באמת, זה חטיף. תאכל את זה. לא רוצה. אמרתי שאני אביא לך ממתק. קיימתי. האמת, לראות אותך מקיים הבטחה זה נדיר. לראות אותך מקיים הבטחה זה נדיר. שמוק? מה, אני לא הבטחתי שיהיה לנו שרת טימספיק? לא, הבטחת, אבל זה... קיימתי, תאכל בולבול. איפה ההבטחה של הסרבר מיינקראפט שלך? הבטחתי, הוא היה פעיל. היה זה לא נחשב. היה פעיל. הוא היה פעיל גם הטימספיק היה פעיל לכמה ימים. היה פעיל. מה אני אעשה? אבל הוא עדיין, קודם כל הוא עדיין קיים, פשוט עובר אפדייט. דבר שני, הטימספיק עדיין פעיל, פשוט עם IP אחר. תביא את הסנדבקס. קח גם בשר. מכתיר אותך על הזונה של המבשר הזה. קח גם בשר. בוא'נה, יש שמוק. אני רוצה, תן לי, סתכל איזה סנייפינג מטורף. מה זה? איך היא לא מתה? מי לא מתה? אל תגרמי לי לבכות ותתני לי קצת ביפ! אחי. בוא רגע. איפה אתה? למעלה על ההר. הנה אתה, אני רואה אותך, אני בא. וואי, אם מסתכלים על הבסיס מפה, זה פיצי ברמה פסיכית, תראה. טוב, אני בא. יחסי. אוקיי, הנה אתה. אחי. רגע. לעמוד. אוקיי, ליאור.